ככל שזה נוגע ליופי, אנחנו יודעות שהעתיד כבר כאן, אבל מה מסתבר? שטכנולוגיות הביוטי לא רק במרחק נגיעה, אלא ממש בכף ידינו, בבית. אז בוא נגיד שלום לדוקטור דן מננה, רופאה מומחית העוסקת באסתטיקה. ברוכה הבאה, מה העניינים? התגעגענו. הכל מצוין, גם אני התגעגעתי, כיף להיות איתכם. ברוכה השבה. מננה, תגידי, האם זה באמת עושה את אותה עבודה כמו של המכשור בקליניקות? הטכנולוגיה ממש נכנסת אליכם הביתה. זה מכשיר, קודם כל פיתוח ישראלי, שאני מאוד מתגאה בזה, ומכשיר שיש 3 טכנולוגיות במכשיר אחד. זה RF, רדיו פריקוונסי, זה טיפול על ידי פוטותרפיה, שאנחנו יודעים כמה זה טוב לאור שלנו, ועוד בנוסף זה EMS, שזה עובד על שריר. אז איך זה משתלב עם עולם ההזרקות? זה משתלב מאוד מאוד יפה, כי תמיד אנחנו יודעים שמהזרקה להזרקה כל חצי שנה בערך נשים עושות הזרקות, ומי שמקפיד יש תוצאות מעולות, וזה ממש משלים את הטיפולים שלכם אצל רופאים, ואפילו זה יכול להפחית קצת הזרקות. דוקטור דן מננה, הצלחת להפתיע אותנו, תודה רבה. אנחנו מחכים להכיר את הטכנולוגיות הביתיות מקרוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם.